לכם כאב או רגישות, אז תאמרו לי. אוקיי, אז נשב בסיכול, אז ממקמים, נחליף את הסיכול של כפות הרגליים, נמקם את העקבים מתחת לברכיים ונתארך. אפשר לקחת את הברכיים טיפה קדימה, נעצום את העיניים רגע, נשחרר את הידיים על הברכיים וננסה לדחוף את עצמו לישיבה כלפי מטה. בטח הזה יכול לעלות למעלה ולהשתחרר אחורה טיפה. הראש יעלה למעלה וקדימה טיפה. ונרגיש מהמקום הזה שאנחנו יכולים לשחרר טיפה את החזה ולהביא תשומת הלב לנשימה. אז יש מודעות לאזור של קצה האף. נביא תשומת הלב לנחיר הימני, לנחיר השמאלי. לנחיר השמאלי ולנחיר הימני. ונתחיל לשאוף דרך האף שאיפה ונשיפה. ושוב פעם, בשאיפה בטח הזה מתרחב לצדדים. בנשיפה בטח הזה משתחרר לכיוון הצלעות האחוריות. בשאיפה בטח הזה עולה למעלה וקדימה. בנשיפה בטח הזה משתחרר לכיוון הצלעות האחוריות, לכיוון האחורה של החדר. בשאיפה הכתפיים מתגלגלות אחורה ומטה. בנשיפה בטח הזה משתחרר אחורה. בשאיפה בטח הזה עולה למעלה וקדימה. בנשיפה בטח הזה משתחרר אחורה. ניקח שאיפה דרך האף, נמלא את הגוף באוויר. ניקח נשיפה, נוציא את כל האוויר מהגוף ונעצור את הנשימה. נשיפה החוצה, עצירת נשימה קטנה. שאיפה קטנה ועצירה. שאיפה קטנה, עצירה. שאיפה קטנה, עצירה. שאיפה גדולה, נשיפה. ושוב פעם ניקח את זה, ולומה פרניאמה. שאיפה ארוכה דרך האף. נשיפה ארוכה החוצה. עצירת נשימה, אנחנו מכניסים טיפת הסנטר אל החזה. לוקחים שאיפה קטנה ועוצרים שוב. שאיפה קטנה, עוצרים שוב. שאיפה קטנה, עוצרים שוב. שאיפה גדולה ונשיפה. בואו ניקח אחרון של זה, שאיפה ארוכה דרך האף. נשיפה החוצה. שאיפה קטנה, עצירה. שאיפה קטנה, עצירה. שאיפה קטנה מהאף, עצירת נשימה. שאיפה קטנה מהאף, עצירת נשימה. שאיפה גדולה מהאף, נשיפה. ידיים אל הלב, שאיפה לאום, שאיפה. נרכין את הראש של כפות הידיים. מי ייתן ואין לנו תרגול מאיר פנים, מלא בענווה, ושלא תהיה בינינו עוינות כלפי עצמנו ואחד כלפי השנייה. נרים את הראש, נפקח את העיניים. ואנחנו מגיעים לעמידת 6. נעמו משלום. מזל טוב. אוקיי. עמידת 6, הכתפיים מעל הכפות ידיים. פלקס בבעונות. קחו את הזנב טיפה לאחור, ואנחנו מעגלים את הגב העליון ומשחררים את הראש. בשאיפה אנחנו מוציאים את הזנב, מוציאים טיפת הסנטר, נותנים לבית החזה להתגלגל ולהיפתח. בנשיפה אנחנו מעגלים. תעגלו את האזור של הזנב פנימה, את האזור של הצלעות, את האזור של המצח לכיוון עצם הערווה. ובשאיפה, פרסו בין האצבעות, תוציאו את האגן, תנו לבית החזה לצאת
תביאו טיפה את המשקל של הכתפיים קדימה, כן? לא לקחת אותו מדי אחורה. הכתפיים רוצות להימזג לקדמת כף היד, ובנשיפה נעגל. אחד אחרון, שאיפה, ניקח את זה לפרה, בטח הזה יוצא, האגן יוצא, המבט יוצא, ובנשיפה אנחנו מקמרים, מכניסים, מעגלים את הצלעות, מכניסים את הצלעות התחתונות, מעבירים את המשקל לקדמת כף היד. בואו נגיע לניטרלי. נוציא את יד ימין ברוטציה החוצה, נוציא את יד שמאל ברוטציה החוצה, זה לא חייב להיות מאוד גדול, כן? הכפות ידיים שלי יכולות להיות גם חצי דרך. בשאיפה משקל בא קדימה, בנשיפה משקל הולך אחורה, עצמות הישיבה הולכות לאחור, אני טיפה מעגל את הגב התחתון והולכים אחורה. נסו לדרוך את האצבעות לכיוון הפוינט, כך שאני כמו חושב לעשות ריץ' עם היד, בלי שהיד יכולה to reach לאנשהו. אז האצבעות דוחפות קדימה, לציפורניים, האזור של הציפורניים לוחץ על הרצפה, הכריות של החלק הקדמי של האצבע לוחץ עוד על הרצפה. אנחנו נושמים פה, מרחיקים את הכתפיים מהאוזניים, מרימים את הצלעות למעלה, רחוק מכף היד, ומשחררים. קדימה. טק בבעונות, ידיים באות טיפה קדימה, נכנסות טיפה פנימה, אז יש לנו רוטציה החוצה בכפות הידיים. נוציא טיפה את העקבים החוצה וניקח את החזה לאחור לקהל המביט פנימה, אדו מורכש ונסה. שחררו את הראש לגמרי, תנו למבט להגיע לבעונות וננשום פה קצת. הרימו את העקבים למעלה שאיפה, קחו את החזה אחורה נשיפה, אז עקבים ממש למעלה מעל המזרון, אנחנו רק על הבעונות של כפות הרגליים. רגל ימין משתחררת לרצפה, ברך שמאל כפופה, העקב הימני על הרצפה, אנחנו נושמים פה שאיפה ונשיפה. עקב ימין עולה מעלה בשאיפה, עקב שמאל יורד מטה בנשיפה, ברך ימין כפופה החזה, בית החזה הימני הולך לכיוון השוק השמאלי. אנחנו מוצאים פה איזה מיני פיתול קטן בחזה הימני, שמאלה. עקב שמאל עולה למעלה, עקב ימין משתחרר מטה, ברך שמאל כפופה, חזה שמאל הולך לשוק הימני, עקב ימין עולה מעלה, עקב שמאל יורד מטה, ברך ימין כפופה, בית חזה ימני לשוק השמאלי, עוד אחד כזה, שאיפה, עקב שמאל עולה מעלה, עקב ימין יורד מטה, ברך שמאל כפופה, בית חזה שמאלי לשוק הימני, ואחרון שאיפה, עקב ימין עולה, עקב שמאל יורד, ברך ימין כפופה, בית חזה ימני לשוק השמאלי, ונשחרר שוב פעם את הברכיים לרצפה, עמידת 6. ניקח הפעם פוינט, נקרב טיפה את הידיים, נעביר את המשקל קדימה בשאיפה, ובנשיפה נעגל את הגב התחתון, נכניס את הצלעות, נשחרר את הראש. בדיוק, אם יש כאב בברכיים אפשר לרפד את זה קצת מתחת למשהו. שאיפה, בית חזה עולה, כתפיים מתגלגלות, מבט עולה למעלה. הוצאת האוויר, עיגול בגב התחתון, עיגול בגב העליון, משקל בקדימה. בשאיפה, בית החזה יוצא, מבט יוצא, נהל, נפתח חזה. בנשיפה נכניס את החזה פנימה לכיוון, הירכיים, ראש משוחרר, משקל קדימה לידיים. אחרון שאיפה, בית חזה יוצא, נוציא, נפתח חזה, נרים סנטר, נגבה למעלה. נשיפה, הצלעות עולות מעלה, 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 ראש משתחרר, לכיוון עצם הירובה, מצח לירובה. טק בבעונות, כלב מביט פנימה. שוב פעם שני עקבים עולים, ניקח את זה טיפה יותר מהר, חזה לאחור, תרגישו התארכות בחזה, אפשר לקחת את הידיים טיפה קדימה. עקב ימין לרצפה, ברך שמאל כפופה שאיפה, עקב ימין משוחרר, מתיחה לתאומים, נשיפה. עקב ימין עולה שאיפה, עקב שמאל יורד, ברך ימין כפופה, חזה לאחור שאיפה, נשיפה. עקב שמאל עולה שאיפה, עקב ימין יורד נשיפה, ברך שמאל כפופה. עקב ימין עולה שאיפה, עקב שמאל יורד נשיפה, ברך ימין כפופה. שאיפה, עקב שמאל עולה, נשיפה, עקב ימין יורד, ואנחנו מתחילים קצת כאילו לשחות בתוך זה. מעלה ומטה. קצת להרגיש איזו סמיכות מאחורי הברכיים, מאחורי העקבים. וייבים של בחישה בתוך רוטר. ושוב ברכיים לרצפה. נסגור בין הברכיים הפעם, ניקח פוינט ונתיישב אחורה. נסו להצמיד את אזור הקרסוליים ביחד. אז אנחנו מצמידים, ידיים בבלנגוליאסנה, גלגלו כתפיים אחורה ומטה, ואנחנו מרימים את זה ללמעלה רגע. יופי. ואז הידיים ביחד כאילו בכזה, ידיים בקשר, עולות, ואז הן נפתחות ללמעלה. והכתפיים מתגלגלות אחורה ומטה, כשהצלעות לא נפתחות לי ללמעלה, הן נסגרות לי פנימה.
כל הגוף מנסה להיות באותו קו. מבט למעלה, שאיפה. נסו להרים את החיבור בין האצבעות לבסיס כף היד, 1, 2, גלגלו כתפיים, 3, 4 ו-5, נשחרר מזה. ידיים קדימה, כלב מביט פנימה, וניקח את זה לקצת ברכות שמש, הליכה לאחור, חזה לאחור. עקבים עולים, כיפוף ברכיים, מבט קדימה. רגל רגל קדימה, כפות רגליים ביחד, חצי אוטנסנה, שאיפה ידיים לשוקיים מתארך. אוטנסנה, נשחרר את הראש לכיוון השוקיים. חוליה אחרי חוליה נעלה לאט, ראש עולה אחרון. בשאיפה ידיים עולות למעלה, מבט עולה למעלה, אורבסטסנה. בנשיפה, כפיפה קדימה, צלעות לירכיים, אוטנסנה, ראש משוחרר לכיוון הקרסוליים. בשאיפה ידיים לשוקיים, נפתח חזה, נתארך מבט קדימה. ידיים לרצפה, כל כף היד, רגל רגל אחורה. פלנק, משקל קדימה. ברכיים לרצפה, פלקס בבעונות. חזה בקדימה, שאיפה. שכמות נשארות רחבות, שטוארי, נשיפה, 90 מעלות מרפקים. פוינט ברגליים, מרחיק את הבעונות מאיתנו, נרים את הברכיים על המזרון, נפתח את בית החזה, שאיפה. פלקס בבעונות, חזה לאחור, אדומוקה שוונאסנה, נשיפה. ננשום פה, שאיפה. נרפה את הראש, מבט לבעונות, 1, 2, נשמע את הנשימה, 3, 4, נפרוס בין האצבעות, נפרוס בין השכמות, ו5. עקבים עולים, כיפוף ברכיים, מבט קדימה, אגן אחורה. שאיפה רגל רגל, הליכה קדימה, חצי אוטנסנה, נתארך. נפתח חזה, נשיפה נשחרר את החזה לכיוון השוקיים. שאיפה נרים את הראש, ידיים עולות מבט עולה. נשיפה נשחרר. בואו נקרא את זה שוב פעם, שאיפה ידיים עולות מבט עולה מעלה. נשיפה כפיפה כל הדרך מטה, דו אוטנסנה, ראש משוחרר. טריני, שאיפה נפתח חזה, נתארך מבט קדימה. ידיים לרצפה, רגל רגל לאחור, פלנק, נשאר בפלנק הזה, מבט קדימה, שאיפה. אפשר להישאר פה עם ברכיים כפופות או להרים את עצמות הכסף בקו של הכתפיים, מבט קדימה, להרים צלעות. שטואר, שכמות רחבות, 90 מעלות ומרפקים. הולד, פוינט, שאיפה. אורד ומוק, הקרסוליים לכיוון הרצפה. בית החזה נפתח, מבט עולה. אור ונשיפה, אפשר לשחרר ברכיים, נעגל את הגב התחתון, ראש משוחרר רגע לחתול. פלקס בבעונות, ידיים ברוטציה החוצה וכלב. מביט פנימה. לנשום. 2, 3, לא צריך לשחרר את העקבים לרצפה, לא צריך להיות באמביציה להגיע לאנשהו. 4. ההתבוננות היא תוך כדי החקירה של הגוף, ביחס למה שקראנו אתמול בשיעור בבוקר. 4 ו5. בואו נשחרר שוב ברכיים לרצפה. נסגור בין הברכיים, ניקח פלקס בבעונות ונתיישב כאן שוב. אז מקודם עשינו ויראסנה בפוינט, עכשיו אנחנו עושים ויראסנה בפלקס. אז יש לנו פלקס ברגליים. תביאו את שתי האצבעות לזרטות ותוודאו שגם הזרת הכי קטנה מעורבת בדבר הזה. כן? שהיא לא החוצה, שהיא גם חלק מזה. תחשבו להפעיל את הכרית של הזרת. ידיים אל הלב, ידיים עולות למעלה, ידיים בבדן גוליאסנה. אנחנו מרימים את הבסיס של הידיים החוצה ומרימים למעלה. מבט טיפה למעלה. תפתחו בין הכתפיים ואז תסגרו טיפה את הצלעות העליונות. לא לתת לבית חזה להיות בבקבנד, אז אנחנו אוספים את הבקבנד הזה טיפה. 2, 3, מבט רך קדימה או למעלה. 4 ו5 נשחרר. ידיים קדימה. ניקח את זה לפוינט. נחבר את האזור של הקרסוליים לרצפה. שוב נתיישב פה. הפעם כאן, יד שמאל תבוא בין השכמות. יד ימין תוחז או בחולצה או באצבעות, ואנחנו מרימים את זה לגומוקאסנה. 5 נשימות כאן. המרפק הימני עולה למעלה ויש לנו מתיחה ביד האחורית. שכמה שמאל הולכת אחורה. 1. לא לתת לצלע ימין מדי לצאת, תכניסו אותה טיפה פנימה. 2. יופי. 3. ננסה להרים את הזרוע הימנית מעלה. 4 ו5. נחליף צעד. ימין נכנסת למנח, שמאל עולה, ואחיזה או בחולצה או בכף יד. אם זה נכנס לכאב בכתף, תרפו מהאחיזה, תחזו בחולצה. 1. הרימו את המרפק למעלה. 2. רקחו את הכתף הימנית. 3. שימרו את הנשימה. חזה טיפה קדימה. 4
נרים עוד טיפה את הזרוע השמאלית, וחמש, נשחרר בעדינות, שוב לאמצע, באדנגוליאסנה, חיבור, קדימה, לחפוף טיפה את המרפקים, להביא את החזה קדימה, כן? אני לא נותן לחזה שלי ליפול אחורה, להביא את החזה קדימה וליפט אפ. 1, כתפיים אחורה, 2, 3, להרים את האצבעות למעלה, אצבעות כמו עוד מתרחקות מבסיס כף היד, ו5, נשחרר. ידיים קדימה, צעד אחורה, כלב מביט פנימה. כלב די רחב בכפות הרגליים שלו. ראש לאחור, ואז ראש טיפה קדימה. שחקו רגע עם המשקל של הראש, כן? אני יכול להיות עם הראש אחורה ממש, ואני יכול לקחת אותו טיפה קדימה, וזה קצת יפתח לי עוד בין החוליות. אני יכול ממש לשחרר אותו פנימה וזה יקבץ לי בין החוליות. תמצאו איזה מרווח כזה. בין השכמות, בין החלקים השונים באוזניים, בין האוזניים. אז בין האוזניים בא קדימה, בין האוזניים בא אחורה. בין השכמות הולך אחורה, בין השכמות בא קדימה. קצת רגע נחפש את הדבר הזה. בואו נרגיש גם את האלכסונים. אז כף יד ימין דוחפת לכף רגל שמאל, כף רגל שמאל דוחפת לכף יד ימין, רק נרגיש את זה. וכף יד שמאל דוחפת לכף רגל ימין, וכף רגל ימין דוחפת לכף יד שמאל, את האלכסונים של הגוף. עקבים עולים, כיפוף ברכיים, מבט קדימה. אנחנו לוקחים את זה למנח כבר. אז רגל ימין באה ליד ימין, רגל שמאל באה ליד שמאל, ויש לנו פיסוק ממש גדול, כמעט כמו המזרון. שתי אצבעות אוחזות בבוין הגדולה של יד שמאל, שתי אצבעות אוחזות בבוין הגדולה של רגל ימין, והאגודל שלי נמצא על הציפורניים של שתי האצבעות, ככה, כזה. אז הבוין חוזרת לרצפה, ויש משיכה של הבוין, ומתוך זה אנחנו רואים גם מזדקפים. לא צריך לחפוף מדי את הברכיים, לא צריך לאשר פה את הרגליים בגסות. תמצאו פה איזה אמצע, שאיפה התארכו, באדן גושטסנה, נשיפה, מרפקים כפופים, חזה נפתח, כתפיים מאחור, ראש משוחרר, ונשון פה, שאיפה. ונשיפה. מרכז העקב של כף הרגל דורך על הרצפה בשתי כפות הרגליים, 2. ניקח את הירכיים טיפה לאחור, נרגיש אורך בחזה, ננסה להביא את החוליות של החזה לבוא קדימה. 4, תפעילו את הירכיים, שריר הירך עולה טיפה למעלה בלי לנעול ברכיים, ראש משוחרר לגמרי, שכמות לאחור, 5. שאיפה, פיתחו חזה מבט קדימה, נשיפה, כל כף היד מתחת לכף הרגל. תפתחו ברכיים כמה שצריך, אז אנחנו משחילים את זה בפדה הסטסנה, הבעונות נוגעות עד האמה, ברכיים כפופות, מסאז' למפרק כף היד, שאיפה נתארך, נפתח לזה, נעביר משקל קדימה. נשיפה נחפוף ברום מרפקים, נשחרר את הראש. אם צריך כופפים ברכיים, אם אפשר מאשרים טיפה את הרגליים. ותמצאו רוחב בין השכמות, 1. 2, מתיחה לירך האחורית, 3. 4 ו-5. בשאיפה נפתח לזה, נתארך. בנשיפה נביא את הידיים לאגן. ואז מפה אנחנו נכנסים שוב פעם לבאדנגוליאסנה. זוכרים את זה? שאיפה נפתח, חזה נתארך, ניקח את הידיים אחורה. יודעים מה? בואו, קחו את האמות רגע לגב התחתון, תרגישו את החזה פתוח, שאיפה. ובנשיפה אנחנו משחררים את הראש, ואז לאט עם מרפקים די כפופים משחררים את הידיים מעבר לראש. עכשיו, אל תיתנו לכתפיים לרדת לאוזניים, קחו אותם רחוק מהאוזניים את הכתפיים, וזה ייקח גם את הידיים אחורה. לנשום פה קצת, למצוא איזה מרפקים קצת לא ישרים מדי, איזה ירכיים אקטיביות, איזה ראש שרוצה לבוא לכיוון הבעונות, איזה ירכיים שרוצות ללכת אחורה לחיבור בין הקיר האחורי והתקרה. ונרפא את זה, ידיים חוזרות לאגן. נביא את הידיים קדימה ונתארך, מבט קדימה שאיפה, נכניס את העקבים ונתיישב למרסנה. בית חזה נפתח, הכובסת. אוקיי. נפתח בית חזה, עצמות הישיבה יורדות בזמן שבית החזה עולה. מצוין. ורק נרים פה עקבים. יופי. ונשאר פה. שימו לב שהברכיים מעל הבעונות. 1. 2, עקבים עולים, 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 עולים. 3. 4. ו5, להישאר זקופים. 6.
להרים את השכמות, 7, למעשה להוריד את השכמות, להרים את החזה, 8, להוריד עצמות ישיבה, להרים עקבים, 9 ו-10 עקבים לרצפה. אוקיי. רק עקב ימין עולה. 1, 2, נרגיש את החוסר בלנס פה, 3, נשב אחורה ומטה בעצם ישיבה ימין, 4 ו-5, עקב שמאל עולה, 2 עקבים למעלה, שאיפה, 1, 2, מעלה אסנה עם אקה פדה, 3, 4 ו-5, עקב ימין יורד, עקב שמאל נשאר גבוה, ידיים אל הלב, מרימות את בית החזה מעלה, 1, כמו עוד עמוד שדרה קדמי, 2, בסיס האגודלים מרים את בסיס החזה, 3, רק רגל שמאל, 4 ו-5, רגל ימין מצטרפת, 1, אוקיי.